אני חושב שכולנו נסכים שאם החשדות הם אכן נכונים, אז זה דבר לא ראוי שצריך לגנות אותו. אנחנו כן רוצים לשמור על כך שצבא ההגנה לישראל יחשב הצבא המוסרי ביותר בעולם, ואם זה נכון, שנייה, אז אני רוצה, אוקיי? אם זה נכון, אין סיבה שלא לחקור, אוקיי? איך עשו את זה? האם עשו את זה בהליך תקין? אני לא יודע, אני לא מכיר את השיקולים, אני לא מכיר את כל העובדות. אבל אני כן רוצה לומר שני דברים. ראשית, לעניין פסק הדין בעניין הפרימטר מ-2018. צריך לזכור שמה שבגץ עשה הוא דחה את העתירה, אבל רק לאחר שבאה הפרקליטות הצבאית והצהירה על אימוץ הוראות פתיחה באש מאוד מחמירות. עכשיו תבינו מה קורה. כל עוד בגץ נלחם בעניין הרפורמה, היה לו לפחות חצי מהעם איתו. ברגע שזה נכנס לעניין הביטחוני, אנחנו רואים שזה מתחיל להתערער. תשימו לב מה קורה כאן. היו שלוש פעמים מאומות בבית משפט עליון. שהשופטים מפסיקים את הדיונים. ועכשיו אנחנו רואים יציאה נגד הפרקליטות הצבאית, שוב, במנותק מהשאלה אם זה מוצדק או לא. אנשים הגיע להם כבר עד פה מה שנקרא, הם כבר לא יכולים. האש מתחילה ללחך בגלימות של שופטי בית משפט עליון. במקרה הזה, אני חושב שהיה צריך לעצור כדי לשמור על המוסריות של הצבא, אבל זה עוד עזרה למערכת המשפטית לא למתוח את החבל יותר מן.